זוכרת את המסע לפולין? ש... אני אלך להביא לכם קפה, בסדר? אני כבר חוזר. תדבר איתה, תספר לה קצת. היא באמת לא זוכרת שום דבר? זה זמני, היא רק צריכה שיזכירו לה. ספר לה סיפורים, תזכיר לה זיכרונות שהיו לכם ביחד. אני כבר חוזר. את לא זוכרת במסע לפולין ששמוקי איבד הדרכון וכולן... זה פעמוס.